שכל אחד מאיתנו ידע רבותיי את המעלה שלו. וכימיך דובעיך. דובעיך זה עניין של דוב, זה עניין של כאבים, של צער. וכימיך, דע לך הימים שממלאים אותך, שמצעידים אותך קדימה, וכימיך דובעיך. ותדע לך דבר אחד, הנותן שלג כצמר, כפור כאפר יפזר. מה זה אומר? אשר הקדוש ברוך הוא אומרים חזל, נותן שלג, הוא נותן כמו הצמר שיש לך. הוא נותן לך ניסיון שאתה לא יכול לעמוד בו. כמה צמר הוא נותן, כמה שלג הוא נותן, כמה צמר שיש לך להתכסות. כפור כאפר יפזר. לפי מה הוא נותן את הכפור? כמו האפר שיש לך להדליק בתנור ולחמם את עצמך. אך זכור, הוא נותן לך משהו שאתה לא יכול לעמוד בו. ניסיון? תתרומם איתו. בשמעון בר יוחאי, כולם יודעים כמה הוא התעלה בתוך המערה. צער מערה ולא צער מערה, זה עולם אחר לגמרי. אנשים שמתאמצים בלימוד התורה, טוב פעם אחת בצער, ממאה פעמים שלא בצער. טוב פעם אחת בצער, ממאה פעמים שלא בצער. זה שכר פי מאה. כשאתה עושה משהו שקשה לך, דע לך, אתה מתעלה. אתה עושה משהו שקשה לך, דרך שעשייה דשמה היא אחרת לגמרי. לא יש לך קצת קושי, אתה קם והולך. אני ממשיך. אני לוחם. אני לא פרייה. אני לא ותר. אני לאחד הסוף. יש קשיים. אני לא מכיר תחום בעולם שמישהו יספר לו שלא בקשיים. אם הלכת ללמוד, אני לא יודע מה, איזה תחום בחיים שלך, כשאתה רוצה מקצוע, יש לך את הקשיים שלך. אז מה, אתה כמו איזה ילדה תוותר באמצע? שלא לדבר על אלה שהולכים להיות לוחמים בצבא? אז מה, הוא הולך, נכנס ליחידה קרבית ואומר, אימא לי, אז לך הביתה, מה, תלך לגן, צריך גג'ולות, באת ללך על יחידה מובחרת, אתה... פה שוברים לך את העצמות. אף אחד לא יוותר לך. אתה רוצה להיות לוחם, אתה צריך להיות לוחם עד הסוף, לעמוד בכל הקריטריון ובכל הקשיים שיש, לקום ולישון ולא לישון וכן לישון, ולאכול ולא לאכול, אתה תעמוד בכל הקריטריונים. אתה תעבור מסכת של איסורים, מסכת של קשיים. פה אתה מוכיח שאתה גיבור.